לפעמים כשאני בטיסה ארוכה, אני מתבונן בהרים ובמדבריות, ומנסה לתפוס כמה נרחב כדור הארץ שלנו. ואז אני נזכר שישנו עצם שאנו רואים כל יום, שיכול להכיל מיליון כדורי ארץ בתוכו. השמש נראית גדולה במידה בלתי אפשרית, אך בהתחשב בתמונה הגדולה, זו נקודה קטנטנה, אחת מתוך כ-400 מיליארד כוכבים בגלקסיית שביל החלב, שאפשר לראות בלילה בהיר בתור ערפל לבן וחיוור שנפרס על פני השמיים. וזה נעשה יותר גרוע. ישנן אולי 100 מיליארד גלקסיות שניתן לראות באמצעות הטלסקופים שלנו, כך שאם כל כוכב היה בגודל של גרגר חול, רק בגלקסיית שביל החלב היו מספיק כוכבים כדי למלא בכל חוף בגודל 9 מטר על 9 מטר ובעומק של מטר. ולכל כדור הארץ אין מספיק חופים בכדי לייצג את הכוכבים ביקום כולו. חוף כזה יכול להמשיך למעשה מאות מיליוני קילומטרים. סטיבן הוקינג הקדוש, זה המון כוכבים. אך הוא ופיזיקאים אחרים מאמינים כעת במציאות גדולה מעבר לכל דמיון. כלומר, קודם כל, 100 מיליארד הגלקסיות שבטווח הטלסקופים שלנו הן כנראה שבריר מהיקום כולו. החלל עצמו מתרחב בקצב מואץ. רוב הגלקסיות מתרחקות מאיתנו כל כך מהר, שייתכן שהאור מהן אף פעם לא יגיע אלינו. ועם זאת, המציאות הפיזית שלנו כאן על כדור הארץ מחוברת לגלקסיות רחוקות בלתי נראות אלו. אנחנו יכולים לחשוב עליהן כחלק מהיקום שלנו. הן מהוות מבנה עצום שמציית לחוקי הפיזיקה שלנו, ומורכבות מאטומים, אלקטרונים, פרוטונים, קווארקים, ניוטרינו שמרכיבים אתכם ואותי. אולם, תיאוריות פיזיקליות חדשות, בהן אחת בשם תיאוריית המיתרים, טוענות כי ייתכן מספר עצום של יקומים אחרים, מסוגים שונים של חלקיקים, עם תכונות שונות וחוקים שונים. רוב היקומים הללו לעולם לא יוכלו לאפשר חיים, ועשויים לעבור למצבי קיום ואי-קיום בננו שנייה, ובכל זאת, יחדיו הם חלק ממולטי יקום עצום של יקומים אפשריים, עם עד 11 ממדים, הכוללים פלאים החורגים מכל העולה על דמיוננו. הגרסה המובילה בתיאוריית המיתרים צופה מולטי יקום הכולל עד 10 בחזקת 500 יקומים, כלומר הספרה אחת ולאחריה 500 אפסים. מספר כל כך גדול שאם לכל אטום ביקום הנראה שלנו היה יקום משלו, ולכל האטומים בכל היקומים האלה היו יקומים משלהם. ואם תחזרו על זה פעמיים נוספות, עדיין תגיעו לשבריר קטן, כלומר, מיליארד, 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 כפול טריליון. אך, אפילו המספר הזה זעום בהשוואה למספר אחר. אין סוף. חלק מן הפיזיקאים חושבים כי רצף המרחב זמן הוא למעשה אינסופי, ושהוא כולל מספר אינסופי של מה שמכונה יקומי כיס בעלי תכונות שונות. עד פה תפסתם? תורת הקוונטים מוסיפה קטע חדש לגמרי. אמנם היא הוכחה כי נכונה מעבר לכל ספק, אבל קשה להבין אותה. חלק מן הפיזיקאים חושבים שניתן לפתור את הבלבול אם תדמיינו שמספר עצום של יקומים מקבילים נוצרים בכל רגע, ורבים מן היקומים הללו יהיו למעשה מאוד דומים לעולם בו אנו נמצאים, כולל העתקים מרובים שלכם. ביקום אחד, לדוגמה, אתם תסיימו תואר בהצטיינות ותתחתנו עם אדם חלומותיכם, וביקום אחר, לא כל כך. ישנם מדענים אחרים שיאמרו שזה שטויות. התשובה היחידה לשאלה כמה יקומים קיימים היא אחת. רק יקום אחד. וכמה פילוסופים ומיסטיקנים יטענו אולי שאפילו היקום שלנו הוא אשליה. אז כפי שאתם רואים, אין כרגע באמת הסכמה על אף אחת מהתשובות. כל מה שאנו יודעים הוא שהתשובה נמצאת איפשהו בין 0 לאין סוף. טוב, כנראה שאנחנו יודעים עוד דבר אחד. זוהי תקופה די מגניבה ללמוד פיזיקה. יכול להיות שאנו חווים את שינוי הפרדיגמה של הידע הגדול ביותר בתולדות האנושות. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.